אהלן, אהלן, ג'מאע, ברוך השם, הכל חזר אלינו, קור כלבים. היום ירד טיפה שלג, נראה לי עד סוף השבוע תבוא לנו המכה של הסופה, ואז נראה מה נעשה. אבל לא על זה רציתי לדבר איתכם. מלך האריות החליט לעשות חפלה ביער, לא מהעולם הזה. אמר, אני מאשר לכולם לעשן קנאביס, כולם יכולים ללכת עם כולם, אורגיות, תעשו מה שאתם רוצים, אין לי בעיה, אבל מה בתנאי אחד? אוי ואבוי למי שישתמש בקונדום. אסור לאף אחד להשתמש בקונדום. לקח שני קופים, שם אותם אחד פה, אחד פה ביער, אמר להם, אתם תשגיחו, מי שמשתמש בקונדום, תבואו אליי, תגידו לי. תה, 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 זה עם זה, החזיר עם ה... עם הנמרה, השפן עם הארנבת, לא יודע, השועל עם הזאבה, חרבו דרב, אל תשאלו, מה אני אגיד לכם? פתאום שני הקופים צועקים, אריה, אריה, הוא מרים את הרעמש לו ככה למעלה, אומר לו, כן, מה קרה? אומר לו, החמור, החמור משתמש בקונדום. הוא בא לחמור בעצבים, הצעדים שלו הגדולים ככה, תופס את החמור מפה מהרחבה שלו, אחי זה בכלל נדעתי לעצמי, תופס את החמור מכאן מהרחבה שלו, אומר לו, אני אמרתי לך אסור להשתמש בקונדום, נכון או לא? אומר לו, איזה קונדום, זה הנחש מוצץ לי. שיהיה רק בזמחות, I love you forever, העיקר וכיף. אז חבר'ה, תהנו, I love you, ביי.